שירות ביקורי הבית שאנחנו מציעים לכלבים וחתולים כולל חיסונים, טיפולים ובדיקת חיות חולות. בנוסף למרפאה הווטרינרית הניידת, יש לנו גם 2 מרפאות וטרינריות רגילות, אחת בקריית אונו ואחת בתל אביב. בצהריים אנחנו נפגשים. לניתוח? כן. אוקיי? יאללה, ביי, להתראות. מרפאה שלום. אוקיי, נראה שנצטרך לבדוק אותה כבר היום, תוך חצי שעה, 40 דקות, זה מתאים? 100%. תמיד היו לי בעיות להכניס את מישמיש לכלוב. זה מזל שיש את השירות המדהים הזה. הם מאוד מקצועיים, וזה שהם מגיעים עד אלינו חוסך לנו הרבה מאוד טרחה והרבה מאוד אי נוחות.